אני אספר לכם סיפור רב. הסבא השני, הרב שטיינמן זיכרונו לברכה, שאל אותו יום אחד, תבדוק עם רב חיים, למה ויתר כבן יחיד על כל ספרי אביו, הקהילות יעקב? אתם ראיתם, יש עשרות ספרי קהילות יעקב, על כל השס. אין למכור את הספרים האלה באף חנות בעולם, הוא לא נתן, הוא לא נתן. הוא לא רצה שהמחירים יעלו, מי שרוצה צריך לבוס לו הבית, הוא יכול לו ספר אחד, לפעמים שתיים, כדי לשמור על מחיר נמוך. הוא בן יחיד, לפי דין התורה, הבן יורש את הכל, אבא. אם כן, הזכות למכור את הספרים, זה ספר מבוקש, מבוקש מאוד. היא שלו! אז למה הוא נתן לזה לאחותו? הרבנית ברזם. הוא שאל את רב חיים, למה סבא, למה שרת את זה לדודה? זה לא מגיע לך? אז הוא ענה לו כבר, קיבלתי אני את כל הירושה. הרבה דברים ירשתי, משהו אחד השארתי בשבילה. כשהוא חזר וענה את התשובה הזאת לרב שטיינמן, אמר לו, תראה, את האמת, אני לא חושב שזו התשובה האמיתית. תשאל אותו עוד פעם. אז הוא ענה לו שהוא רחם עליה, מסכנה, אלמנה, אין לה בעל, אין לה פרנסה, אז הוא נתן לה דבר להתפרנס, לאחותו. הוא חזר, הביא את התשובה לרב שטיינמן, הוא חייך, אמר לו, תשמע, אני חושב שגם זאת לא תשובה אמיתית. ידעו לכם, החכמים לא אומרים את הנימוקים אף פעם. שהם חושבים, הרב אמר ככה, הרב אמר ככה. אמרתי לכם את הכלל הזה הרבה פעם. חכמים יש להם לכל דבר הרבה סיבות. אבל הם מגלים רק את הסיבות השטחיות, לא אמיתיות. ככה ראיתי אצל כל רבותיי וככה כתוב בכל הספרים. לכן הוא חזר עוד פעם לסבא ושאל אותו, באמת, למה סבא נתת את זה לרבנית ברזה? אז אמר לו, אם אתה שואל כבר כל כך הרבה פעמים, אז אני אענה לך. היא הייתה רגילה, כשהיא אלמנה, היא גרה עם הסטייפלר ביחד. היא הייתה אלמנה בגיל מאוד צעיר. אז התאלמן הסטייפלר, היא גרה איתו ביחד. היא הייתה עקרת הבית, היא פרנסה, היא בישלה, היא נקטה, היא הכל. כל היום דפקו בדלת. אחד בא לקנות ספרים, אחד בא לשאול שאלה, אחד להגיד דברי תורה, אחד להתייעץ. הייתה דינמיקה. כל היום דפקו בדלת. היום כשהאבא נפטר, הסטייפלר נפטר, אף אחד כבר לא יתבוא בדלת. היא תרגיש פתאום מאוד מאוד בודדה. מאוד מאוד מסכנה. החלטתי שאני משאיר לה את הספרים כדי שימשיכו לדפוק בדלת. כדי שימשיכו לדפוק בדלת. כשתפתח את הדלת, תראה בן אדם, תעשה משהו, ייתן לה קצת אור בחיים. כשהוא סיפר את זה לרב שטיינמן, רב גדליה, ענה לו, ידעתי שליבו גדול, ואתה יודע אני להעריך עד כמה. ידעתי שהלב של רב חיים גדול, אבל לא ידעתי עד כמה, עכשיו אני יודע. לחוש את הזולת, לחוש את הזולת, לחוש את האלמנה, לחוש את הבדידות שתהיה לה. זה משהו מעבר לכסף, כסף אפשר לתת. יש פתגם שאומר שבעיות שאפשר לפתור אותה עם כסף, הן הבעיות הכי קלות, הכי קלות. והתיאור עדף הוא מצד אחד חז ומרגיש, מצד שני מסתיר וילון אחד ועוד וילון אחד. הוא לא בא ואומר, אתה רואה איך אני מרחם עליה, איך אני זה, לא, לא. אין ברירה, אז חייבים בסוף לחשוף. וכן ככה כל אחד ירגיש כאן, שלא תהיה טעות. כל אחד שמגיע אליו, הוא מרגיש שהוא כמו הבן היחיד.